ב-1776, אדם סמית כתב את ספרו המפורסם עושר העמים, The Wealth of Nations. במסגרת הספר הזה הוא המציא מדע חדש, מדע הכלכלה. לפניו לא היה מדע כזה. במסגרת הספר הוא תיאר שורה של סוגיות יסוד בכלכלה, שבדיעבד, אחרי 250 שנה, אנחנו יודעים שלא רק שהוא צדק כמובן בניתוח שלו, אלא שהניתוח שלו הוא רלוונטי עד עצם היום הזה. זאת אומרת, בניגוד לרוב ספרי המדע, ברוב ענפי המדע, כעבור 50 שנה הספר מדע הופך להיות היסטוריה. הוא לא רלוונטי. אבל הספר של אדם סמית הוא רלוונטי עד עצם היום הזה בשורה ארוכה של סוגיות. אחת הסוגיות שבה הוא נגע, ולמרבה הצער הספרות הזניחה במשך עוד 200 שנה, היא הסוגיה של בעיית הסוכן, The Agency Problem, שהיא מאוד רלוונטית לנושא שיורם ביקש שאני אדבר עליו. הסוגיה הזאת של ה-Agency Problem נזנחה קרוב ל-200 שנה בספרות, עד שבאו ג'נסן ומקלינג והעלו את התיאוריה של אדם סמית בלבוש חדש. בגדול, התיאוריה אומרת את הדבר הבא. היא אומרת שכאשר נוצרת הפרדה בין בעלות לבין ניהול, ומכיוון, אגב, הפרדה שלא הייתה רלוונטית לפני 1776, כיוון שלפני המהפכה התעשייתית, רוב החברות היו חברות קטנות ומשפחתיות. זאת אומרת, אם אני הייתי הבעלים, העובדים שלי זה היו הבנים והבנות שלי, והם גם היו היורשים, וזהו. אני גם הייתי העובד, גם הבעלים וגם המנהל. אבל, כן, כמו שרמי לוי אומר, אוהב להגיד, אני יושב ראש הוועד של העובדים שלי. אז בעידן ההוא, הבעלים היה גם המנהל וגם יושב ראש הוועד וגם העובד וגם מה שאתם רוצים. ולכן הסוגיה של הפרדה בין בעלות וניהול לא הייתה רלוונטית. הייתה רלוונטית אולי בעסקים בבעלות המלך או הכנסייה, אבל זה היה חריג. רוב העסקים היו קטנים ומשפחתיים. בעקבות המהפכה התעשייתית גדל היקף העסקים. טכנולוגיות הייצור אפשרו לייצר כמויות גדולות, ולכן חייבו שכירת עובדים שהם זרים לבני המשפחה. חייבה בניית מערך ניהולי מקצועי של מנהל מחירות, מנהל שיווק. זה לא אותו דבר למכור לשכן שלך, ואבא שלי מחר לאבא של השכן שלי, וסבא שלי מחר לסבא של השכן שלי. מאשר לעבור למצב שבו אני יושב באנגליה, ואני צריך למכור בכלל לצרפתים או לרוסים או לגרמנים. אני צריך לבנות מותג, אני צריך לבנות מערך מחירות, אני צריך מימון שיממן לי את כל הקרנבל הזה עד הרגע שישלמו לי, אני צריך ביטוח, אני צריך חוזים. כשמכרתי לשכן שלי, לא צריך חוזה, הוא כולנו יודעים, אתה קונה ומשלם ביום ראשון. אבל כשאתה מוכר לאנשים זרים שלא פגשת, אתה צריך חוזה. צריך בנקים שיממנו וכן הלאה וכן הלאה. ופתאום אתה צריך שורה של מנהלים מקצועיים, ואם אתה צריך מנהלים מקצועיים, מי אמר שאני כבעלים יודע לנהל מנהלים מקצועיים? עניין אחד לנהל את הבת שלי או את הבן שלי, לא קל, כן? שגם שם אתה לא בטוח. אבל לא נעים לך לפנות לייעוץ מקצועי. אבל כשאתה צריך לנהל אנשים מקצועיים, אתה חייב מנהל שהמקצוע שלו זה לנהל מנהלים מקצועיים. פה נולד מקצוע מנהל הכללי. אבל בשנייה שהכנסת מנהל כללי, אתה כבעלים כבר לא המנהל. ונוצרה הפרדה בין בעלות וניהול. עכשיו, אדם סמית היה פילוסוף. הוא היה פילוסוף סקוטי, בריטי, שלא האמין שיצר האדם רע מנעוריו. הוא לא בא משם, אבל הוא האמין שאדם קרוב אצל עצמו. ולכן אנשים יבחרו לנהל את המשאב שהוא עומד לרשותם, קודם כל לפי האינטרסים שלהם. כל אחד, לפי סולם. אדם אגואיסטי מנעוריו, כן. אדם קרוב אצל עצמו. אבל לא יצר האדם רע מנעוריו, הוא לא האמין שכולם גנבים. הוא מאמין שגם אנשים נורמטיביים, זה בעיה של אנשים נורמטיביים. לא בעיה של אנשים שבמקרה בחרת מנהל גנב. אלא שאדם קרוב אצל עצמו, ולכן הוא ינהל את המשאב קודם כל לפי האינטרס שלו. זה יסוד ראשון לבעיה. עכשיו, היסוד הזה לאורך השנים פותח, ואנחנו מכירים את זה. למשל, בבורסה. כאשר יש חברה ציבורית,
ואני נניח בעל השליטה, ויש לי 51% מהחברה. אז אם יש לי 51% מהחברה, ונניח שהיא מרוויחה מיליון שקלים, ואתם 49%, ואני מחלק דיבידנד, המיליון שקל שהרווחתי, אתם תקבלו 490, ואני מקבל 510. עכשיו, כשאני מקבל את ה-510, אני שם בכיס ואומר, זה שלי. אבל כשאני מחלק לכם את ה-490, אני אומר, רע. מה עשיתם בשביל זה? למה שתקבלו? אני ישבתי כל השנה, תרחתי, ניהלתי, התאמצתי, לא ישנתי בלילה, ואני מקבל את ה-510, בדיוק כמוכם, שאתם מקבלים כמעט 510, שלא עשיתם כלום. כלום לא עשיתם. לא מגיע לי יותר? לא מגיע לי יותר מכם? עכשיו תגידו לי, אם אני... מגיע לזה, בלי הציבור. כן, אבל אדם קרוב אצל עצמו, הוא לא אומר את זה לעצמו. את זה הוא לא אומר. ולכן הוא שואל את עצמו, רגע, לא מגיע לי שכר יותר גבוה? אם אני אעלה לעצמי את השכר במיליון שקלים, אז הרווח ירד לאפס, אני אקבל את כל המיליון, ואתם תקבלו אפס. בעיית הסוכן מייצרת לנו את משל הפרדס. יש בעלי מניות שהם בעלים של פרדס, והם לא יודעים לנהל אותו. הם בוחרים מנהל. הפרדה בין בעלות וניהול. הם בוחרים מנהל. והמנהל הזה מנהל עבורם את הפרדס. ומדי שנה מייצר פירות אחרי הוצאות במיליון שקל נטו. ואז יושב המנהל ואומר לעצמו, אבל אם מגיע יותר, ומתחיל לאכול מהפירות של הפרדס. הוא יכול לאכול דרך שכר. הוא יכול לאכול דרך זה שהוא קונה למשל רכב מאוד גדול. הוא סוחר רכב מאוד גדול. שמעתי שני סיפורים מעניינים. אחד, נוחי דנקנר בימיו הגדולים במרכאות, קנה מטוס. מה זה הוא קנה? החברה קנתה מטוס פרטי כדי שישמש אותו. עכשיו מטוס, אני היום בעוונותיי נציג העובדים של ארקיה להנהלת ארקיה. ויותר נכון, לעובדי ארקיה יש 30% מארקיה. ואני משמש כנציגם, כבעל מניות. אז היום אני בקי, מה זה לקנות מטוס? מה זה אומר? עדיף לטוס מחלקה ראשונה תמיד. אז הוא מה אומר לכם? אני קונה מטוס בעשרות מיליונים, שנח כל השנה, בשביל להטיס אותי, אני יודע מה, 10 פעמים. תעשו את החישוב לשעת טיסה, מטורף לחלוטין. או שמעתי עוד דוגמה, של איזה מנהל של חברה גדולה, מנכ"ל של חברה צרפתית גדולה, לפני איזה 10 שנים, שהחליט לקנות שטו בעמק הלואר, והעביר את ההנהלה, את המשרדים של ההנהלה, לשטו, כולל כמובן את דירת מגוריו, כי זה יותר זול שהוא יגור קרוב לעסק. ככה הוא כמו בבית הלבן, הוא ירד ישר לעבודה, חבל על הזמן. הכל בשבילכם, לכם יותר זול, שהוא יגור בשטו. אז זה דוגמה נוספת. דוגמה אחרת, הוא ישיג בני משפחה. ראיתם את הילדים של הטייקונים? איפה הם עובדים? קודם כל הם עובדים אצל טייקונים, אבל איזה טייקונים? אבא שלהם. עכשיו אם הם כאלה כוכבים, לא טייקונים אחרים גם ידעו וירצו שיעבדו אצלהם? למה הם עובדים רק שם? אבל הם חוזרים אחורה, נכון, על חשבוננו אבל. בכל מקרה, אז מעסיקים בני משפחה ומחלקים להם שכר. בדוגמה הזאת אנחנו אוכלים, המנהל אוכל מהפירות של הפרדס. אבל אם תצליחו לעלות על העניין הזה ולהעיף אותי, יישאר לכם בשנה הבאה מטע שמייצר את מלוא הפרי, מיליון שקל בשנה. זאת אומרת, הנזק שגרמתי זה רק לתפוקה של השנה הזאת. אבל ברובד שני אני מתחיל להגיד, רגע. אולי מתישהו תעיפו אותי. אז אולי אני אצליח עד שתעיפו אותי לקחת חלק מהעצים. אם אני אצליח לקחת 10% מהעצים, אז אחרי שתעיפו אותי, אתם תרדו ל-900,000, נכון? זאת אומרת, הנזק שגרמתי לכם הוא נזק פרמננטי. איך אני אעשה את זה? עסקאות בעלי עניין. על נוחי דנקנר ששמחר ל-IDB את מעריב. אתם זוכרים? לא את מעריב, סליחה, את ישראל. בלבלתי.
הוא קנה את ישראל, ראו שהוא מפסיד, ראה שהוא מפסיד בעסק הזה טונות, אז מה הוא אמר? מעביר את הצרה הצרועה הזאת לחברה, מכר להם את זה. אפשרות אחרת זה הפוך, לקנות מהחברה נכס שמרוויח במחיר נמוך, בסדר? בשיטות האלה, שזה הרובד השני, אני לוקח לכם חלק מהעצים. עד שתעלו על זה ותעיפו אותי, כבר מהמתה יישאר חלק הולך וקטן. זה מה שקרה עם הסחירות. תכף נראה איפה זה קרה. תכף אני אדבר, אני עדיין... אבל ירון, בארץ, כן? בעצם בעל השליטה משלם הרבה למנכ״ל, כדי רגע, שזה... רגע, רגע, שנייה, אתה צודק. לא לשגוד את המיעוט. אתה שואל את עצמך, למה הם משלמים כל כך הרבה למנכ״לים? כי לפי החוק, כדי לאשר עסקאות בעלי עניין, המנכ״ל צריך להמליץ לדירקטוריון שהעסקה בשווי שוק. אבל מצד שני, המנכ״ל רוצה שבעל השליטה יצביע בעד השכר שלו. יד רוחצת יד. אבל זה הרובד השני. ברובד השלישי, שהוא לא רלוונטי לעניין של מגה, אבל אני בכל זאת אזכיר אותו, אני איני צרה לא רק בעצים. אני רוצה לקחת את כל המטה. עכשיו, בפועל, מה אתם בעלים? לא של המטה, אתם בעלים של המניה, נכון? רוצה לקחת אתכם את המניות. איך אני עושה את זה? אני עושה הנפקת זכויות. בעיתוי שאני יודע שלכם אין כסף. נניח שלכל אחד מכם יש מניה אחת מתוך 100. עכשיו, אני יודע, אם אני עושה הנפקת זכויות של עוד 100 מניות, אתם מקבלים 49 זכויות, אני מקבל 51 זכויות. שווי המניה 10 שקלים. אני אומר לכם, בעוד 8 שקלים, כאילו בהטבה, תקבלו עוד מניה. עכשיו, כמובן שאם כולכם תשקיעו עוד 8 שקלים, כל אחד מכם יהיה לו שתי מניות, אבל ממה? מ-200. אז מה עשינו בזה? כלום. אתם מכירים במשחק פוקר, אני לא יודע לשחק טוב, אבל אתם יודעים איך זה במשחק פוקר? נכון שהוא אומר, תוסיף, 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 עד שמישהו נגמר לו הכסף והוא לא מוסיף? ואז הוא לא מנצח בגלל שהקלפים שלו יותר טובים, אלא בגלל שהצד השני, או שנגמר לו הכסף, או שהוא פחד, נכון? אותו דבר פה, אני יכול לעשות לכם הדפקת זכויות, ולהגיד לכם, או שתוסיפו עוד 8 שקלים, או שדיללתי אתכם ב-8 שקלים במקום ב-10, נכון? אפשרות שנייה, עשיתם את זה? עכשיו אני מוציא עוד הנפקת זכויות. נוחי דנקנר ב-ID בקור, עשה 3 הנפקת זכויות תוך 6 חודשים, או 8 חודשים. 8 בעצם. אין רגולטור שמסתכל ואומר, בונה, אם עושה הנפקת זכויות, הוא אוכל לנו את הפרדס. אם הוא עושה 2 הנפקות זכויות ב-6 חודשים, עצור אדוני, עצור, קודם כל עצור. אין מישהו, אין מבוגר אחראי באף מקום, כאילו? אוקיי. בארצות הברית יש מכשיר שאין אותו בישראל, שנקרא השתלטות עוינת. מה זה השתלטות עוינת? בארצות הברית, מי שיש לו 3% בחברה, שולט בה. למה הוא שולט בה? הצבעת על הבחירות לרשויות המקומיות? לא. לא. איך, יש לך ילדים? לא, אז אתה לא דוגמה טובה. למי יש ילדים והצבעת על הבחירות לרשויות המקומיות? אתה לא דוגמה טובה. אבל רובנו, למרות שיש לנו ילדים, אנחנו לא מצביעים לרשויות המקומיות. למה? אנחנו לא יודעים לשנות. מה, נלך, לא נלך. עוד כל לפה, עוד כל לשם, זה לא ישנה, נכון? למרות שרשויות מקומיות זה מאוד מאוד חשוב לילדים שלנו, לחינוך, נכון? אז אותו דבר בחברות ציבוריות. מה, אם יש לי מניה בבנק לאומי, אני איך להצביע? רק לנסוע עד ה... נכון? זה... המנג'מנט אטנשן והעלות ההצבעה... עכשיו זה באינטרנט. עכשיו זה גם כן, תיכנס, תזה, נכון, יקלו על זה. מה אני מנסה להגיד לכם? אנשים לא מצביעים. למה? כי הם לא יכולים לשנות הרבה. וזה לא מספיק חשוב להם. ולכן בארצות הברית, אם יש לך 3%, רק אתה בא לאספת בעלי המניות, או רק אתה טורח להצביע, ה3% האלה באספה הם 80%. ואז אתה שולט עם 3%, ואתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אם אתה מתחיל בתעלולים האלה שציינתי קודם, אז באספת בעלי המניות הקרובה, כל ה-80% האחרים יבואו לאספה. ולא רק שהם יבואו, הם יבואו, איך אני אגיד לכם את זה? הם יבואו עוינים. לא, הם יבואו עוינים. כדי להעיף אותי עד מעבר להרי החושך.
וזה בעצם הבלמים והאיזונים נגד ההתנהגות הזו. עדיין יש לי תמריץ לעשות את זה עד שתתעצבנו, או יש לי תמריץ להסתיר את זה שלא תבינו, אבל התמריץ הוא הרבה יותר מצומצם. בישראל, בגלל סיבות שמעבר להרצאה הזאת, של הממשלה הייתה כמובן תרומה בלתי רגילה לכך, רוב החברות הציבוריות הן עם גרעיני שליטה מוחלטים. זאת אומרת, אני עם 51%, אתה יכול לבוא עוין כמה שאתה רוצה. בסוף כשיש הצבעה, מי בעדי, מי נגדי, לא סופר אתכם, אתם רק 49. בסדר? אוקיי, עכשיו, אז בעיית הסוכן וההשלכות שלה, זה אבן יסוד אחת מאחורי הסיפור של מגה. אבן יסוד שנייה. אבן יסוד שנייה, תמונה בעובדה שהמדיניות הכלכלית לכאורה היא פועל יוצא של שיקולים של עלות תועלת. כולנו יודעים שאין ארוחות חינם. זאת אומרת, כל החלטה כלכלית שהממשלה תעשה, או כל, או שאנחנו נעשה, לא משנה, יש לה עלות ויש לה תועלת, נכון? אנשים לא בהכרח מבינים את זה עד הסוף. למשל, כאשר הממשלה אומרת לנו, אם לא נאשר את מתווה הגז, אם אתה בגץ לא תאשר את מתווה הגז, תהיה לזה עלות נורא. בסדר, נניח שזה נכון. אבל מה התועלת? אין תועלת. אין דבר שאין לו גם תועלת. אין דבר כזה. אם יש עלות, יש גם תועלת. וההחלטה... למישהו, רגע. ההחלטה... הנכונה היא לא אם חלילה יש עלות, אלא אם התועלת עולה על העלות. ואם מציגים לי רק עלות ולא מציגים לי תועלת, אני צריך לחשוד. מדוע? כי כנראה שאם התועלת כל כך נמוכה ביחס לעלות, מה בא להציג אותה? וכל בר דעת היה מבין שאסור, חייבים לאשר את מתווה הגז, כי העלות היא כל כך דרמטית אם לא נאשר. אותו דבר הפוך, אם מציגים לנו תועלת בלי להציג לנו את העלות, אז אנחנו מבינים שהבעיה היא שמרמים אותנו. מדוע? כי אם העלות גבוהה מהתועלת. מסתירים איתנו. אבל המשפט הזה הוא עוד יותר מורכב. עוד יותר מורכב מכיוון שהעלות והתועלת, בניגוד למשפט שאומר ארוחות, אז אתה מדמיין לעצמך, שאתה הולך למסעדה, מגישים לך את הארוחה, אתה מקבל את התועלת, אוכל, נהנה, בסוף משלם את החשבון. מי שנהנה מהתועלת הוא גם זה שנסע בחשבון. זאת אומרת, העלות והתועלת על אותו אדם, אבל בכלכלה זה בדרך כלל לא כך. העלות אצל קבוצה אחת, התועלת אצל קבוצה אחרת. ולכן קבלת ההחלטות במדינות כלכלית יותר מורכבת, כיוון שהיא לא רק צריכה לשקלל את התועלת מול העלות, אלא להכפיל את שני הפרמטרים האלה במידת ההשפעה שלהם. בוא נניח שאני מקבל החלטה שהתועלת ממנה היא 10 יחידות לכם, אבל העלות היא 15 יחידות לכם. אבל אם אתם לא יודעים, או שכוח ההשפעה שלכם היא רק חצי, בסדר? לא, הפוך אמרתי. הפוך, אתם התועלת 15, אתם העלות 10. אבל אם אתם ההשפעה שלכם רק חצי, אז התועלת של 15 משוקללת אצלי כאילו זה תועלת של שעה וחצי, ולכן אני אקבל את ההחלטה, נכון? או לא אקבל את ההחלטה, כיוון שזה לא רק פועל יוצא של עלות מול תועלת, זה צריך... לשקלל את זה בגורמי הכוח. רגע, במשפט אחד, רמזת פה למתווה הגז ברשותך, במשפט אחד. מה? מה העלות שלנו? עזוב, זה לא הנושא עכשיו, זה ייקח לי שעה, וחבל על הזמן, אני לחוץ, יש פה מצלמה. בסדר, בקיצור, אז העלות והתועלת. עכשיו, אחד הפרמטרים שהמדיניות הכלכלית מחליטה בגינם, היא מדיניות הריבית. עכשיו, גם לריבית יש אינטרסים גבוהים או נמוכים. באופן כללי אני אגיד לכם שיש ארבעה גורמים חזקים במשק שמעוניינים בריבית שהיא נמוכה מריבית שיווי המשקל. מה זה ריבית שיווי המשקל? תזמין אותי להרצאה אחרת, אני אסביר. אבל בעיקרון ריבית שיווי המשקל זה הריבית ששומרת על יציבות המחירים. המחירים, כולל נדל"ן. איך מקלקלים אותה? תזמין אותי להרצאה אחרת. אבל יש ארבעה גורמים שלא מעניין אותם ריבית שיווי המשקל שמעניינת את הציבור הכללי שרוצה יציבות מחירים. יש ארבעה גורמים שרוצים בכל מקרה ריבית יותר נמוכה. ואחרי שהורדת אותה, מה הם ירצו? עוד יותר נמוכה. אחד זה בעלי ההון. מדוע? כי הרכוש שלהם הוא
מניות ונדלן. ככל שהריבית יותר נמוכה, שווי המניות והנדלן יותר גבוה. אז הם רוצים ריבית נמוכה. שתיים זה החברות הגדולות במשק, כי הן צרכניות האשראי הגדולות. שלוש זה הבנקים, ככל שהריבית יותר נמוכה, כמות הכסף יותר גדולה, ולכן כמות ההלוואות יותר גדולה. והם מרוויחים מרווח על כל הלוואה. והגורם הרביעי זה אגף התקציבים במשרד האוצר, שאחד הסעיפים המרכזיים של הוצאה זה הוצאות הריבית. ולכן מה הם רוצים? ריבית יותר נמוכה, כדי שילמו פחות ריבית, ויהיה להם יותר כסף לסעיפי הוצאה אחרים. ולכן... קשה. קשה, אבל אפשר. אבל בכל מקרה, לענייננו, יש לחצים מאוד קשים של ארבעת הגורמים האלה להורדות ריבית. זו הסיבה שהגענו למחירי נדלן כל כך גבוהים. למה זה רלוונטי אלינו? זה רלוונטי מכיוון שרוב האשראי במשק, מופנה, סליחה, נוסיף עוד אלמנט, איך האשראי הגדל הזה מופנה? למי הוא מופנה? הוא מופנה לפי פונקציית הייצור של הבנקים. אבל פונקציית הייצור של הבנקים מייצרת יתרון לגודל. מה זאת אומרת יתרון לגודל? אם אתה מבקש ממני הלוואה, אני בנק, אני צריך לבדוק אותך עכשיו 6 שעות את העסקה שהבאת, נכון? כי בסופו של דבר, עם כל הכבוד לביטחונות שלך, קודם כל בוא נראה אם העסקה היא עסקה טובה שאתה תרוויח ממנה. אם תרוויח, גם תחזיר לי את ההלוואה. הביטחונות שלך זה אם העסקה דרק, והיא לא מסוגלת להחזיר את ההלוואה, אז אני צריך את הביטחונות, נכון? אז אני צריך לבדוק 6 שעות את העסקה ואת המאזנים שלה, אחר כך לבדוק את הביטחונות שלך, ואחר כך לבדוק אם אתה אדם אמין, ובסוף אתה מבקש ממני 20,000 שקל. ועכשיו אתה, באת גם כן עם עסקה אחרת, וגם כן שמתי עליך 6 שעות, ובסוף ביקשת 20 מיליון שקל, אז מה עדיף לי לתת? 20 מיליון שקל. דבר שני, העסקאות שאתה מביא עם 20 מיליון שקל, סביר להניח שהן עסקאות יותר טובות, כי יש גם אי שוויון בדיל פלואו. ככל שאדם יותר עשיר, ככל שחברה יותר גדולה, העסקאות שהופנו אליהם עסקאות יותר טובות, וסביר להניח גם ביטחונות שלהם יותר טובים. אז מכל הסיבות האלה, יש לי יתרון לתת ללווים גדולים. שאלתם את עצמכם איך הגיעו 5 מיליארד שקל לפישמן, שמ-2003 הוא לא מחזיר חובות? איך המערכת הבנקאית כולה, 5 מיליארד שקל, לא תגיד, זה פי, אני לא יודע כמה מדנקנר. 5 מיליארד שקל לבן אדם שכבר 13 שנה לא מחזיר חובות. איך זה יכול להיות? אז ככה זה יכול להיות. בכל מקרה, אז עכשיו בואו נחבר את העניין. בגלל, סליחה, ועוד דבר. וככל שהמערכת היא לא תחרותית, זאת אומרת שהיא מקצה פחות אשראי. והפחות אשראי הזה הולך יותר לגדולים. עכשיו בואו נחבר את כל הסיפורים האלה. לפני כש... אני לא זוכר את התאריך. לא משנה. 10 שנים. יותר. יותר? מי אמר יותר? יורם, מתי הם קנו? לא, מתי הם קנו את מגה? אבל כל חברת אלון, אני הייתי בישיבה הזאת. לא, בסדר, עזוב את אלון. אבל מתי אלון קנו את מגה? זה אני לא זוכר. 10 שנים בערך. משהו כזה. בקיצור, לפני כ-10 שנים... אני לא זוכר. אני לא זוכר, אבל זה לא משנה. 11 שנים. לא משנה, הנקודה. לצורך העניין, נניח לפני כעשור, ניגשת קבוצה שבה... יש 3 גורמים. שרגא בירן ומשפחתו, שותפו הקטן ובן משפחתו שמנהל את הקבוצה, דודי וייסמן, והקיבוצים, נציגי הקיבוצים. ומחליטים לרכוש עסק ענק שהיום הגיע פחות או יותר ליום הולדתו ה-80, ושמו מגה. עכשיו, איך הוא קונה את העסק הזה? הוא קונה אותו קודם כל באשראי. איך הוא קונה אותו באשראי? מכיוון שמה שאמרתי לכם מקודם, ככל שאמרתי היא פחות תחרותית, היא מקצה באופן יחסי יותר אשראי. וככל שהריביות יותר נמוכות, אז אתה יכול להציג בטוחות ששוות יותר, ובפועל לקנות כמעט ללא הון עצמי.
וככל שהריבית תרד יותר, שווי המניות האלה יעלה, והלחץ של הבנק ירד. אז הם קונים את מגה כמעט ללא הון עצמי. אז אם אתה קונה ללא הון עצמי, זאת אומרת שאתה קונה בהלוואות. אם אתה קונה בהלוואות, ההלוואות בסוף, לא משנה מה הריבית, צריך להחזיר. אז עכשיו הדבר הראשון שמעניין אותם, זה איך להחזיר את ההלוואות של מגה, שהם לקחו בשביל לרכוש את מגה. ואז הם מסתכלים ואומרים, רגע, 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 למגה יש סניפים, נדלן. נניח לצורך העניין, נעשה דוגמה פשוטה, שהנדלן שווה מיליארד שקלים. אומרים, רגע, בוא נעשה תרגיל. בוא נקים A, החברה הרוכשת, או לא משנה, או הכלי שבאמצעותה הם רכשו. יכול להיות שיש עוד חברות בפירמידה, כן? והם רכשו את מגה. בוא נקים חברה אחות. נקרא לה נדלן. בסדר? חברה. עכשיו, בוא נכריח את הנדלן לקנות, ואת אלה נכריח למכור, את הנדלן ששווה מיליארד שקלים, נניח מיליארד, כן? בשני מיליארד. את כל הנדלן או רק חלקו? הכל. בשני מיליארד. ברגע שאתה מוכר בשני מיליארד, אתה רושם פה רווח של אחד מיליארד? נכון? מסכימים? יופי. כנגד הרווח הזה אתה יכול לקחת הלוואות? שיהיה מזומן, קודם כל. אפשר? יש לך רווח? הון? עכשיו, מה אתה עושה עם הרווח? מחלק הדיבידנד למעלה. זאת לוקחת את המיליארד, מה היא עושה איתו? מחזירה את ההלוואות שלה. אבל איפה ההלוואות נעלמו? הם פה, במגה. אז ההון העצמי של מגה ירד, ועכשיו היא מסובכת בהלוואות. רגע. יש עוד משהו שם, לא? עוד לא גמרתי. נדלן מזכירה. חכה. עכשיו, ריבוע נדלן קיבלה נכס שהיא שילמה עליו 2 מיליארד שקל. לא משנה, אבל היא שילמה עליו 2 מיליארד שקל. הלוואות מאלה, מה זה משנה? הוא ישר מהבנק, זה לא משנה. עכשיו... בוא נזכיר להם. עכשיו, נניח שהסחירות האפקטיבית היא 6% משווי הנכס. אז במקום להזכיר את זה ב-9% ממיליארד, מזכירים את זה ב-9% ב-2 מיליארד. זאת אומרת, בסחירות כפולה. אז עכשיו מגה, שלפני זה בכלל לא שילמה דמי סחירות, והיה לה הון, עכשיו לא רק שאין לה הון, יש לה גם הלוואות, וגם שלמת סחירות, וגם כפול. רק שתבינו שאחרי 10 שנים שהנדלן נעלה ביותר מ-100%, ועכשיו הורדנו להם, הצלחנו להוריד להם גם כן בלחצים, הורדנו להם את מחיר הנדלן ב-9%, אז אחרי שהורדנו ב-9% וזה על ה-100%, הגענו לשווי, למחיר שוק. אתם קולטים? Unbelievable. עכשיו, קודם כל, כל המארג הזה לא היה יכול להתקיים אם היה לנו תחרות במערכת הבנקאית, כי אם היה תחרות במערכת הבנקאית, פישמן לא היה מקבל 5 מיליארד שקל. והם לא היו מקבלים את המיליארדים. זה דבר ראשון. כי אם היה תחרות, אז יותר אשראי היה, בוא נגיד ככה, אם היה תחרות, כמות האשראי הייתה יותר גדולה, אז באופן יחסי, אני לא מדבר על דוגמה ספציפית, אבל באופן יחסי, הגדולים היו מקבלים פחות. כי בגלל היתרון לגודל, יש אשראי מצומצם. עכשיו, מכיוון שיש להם, בגלל חוסר התחרותיות יש אשראי מצומצם. בגלל היתרון לגודל, הם דוחפים קודם כל לגדולים. לקטנים נשאר פחות. אבל אם יש תחרות, אז יש יותר אשראי בסיפור הזה, אז הם נאלצים לתת גם לקטנים. אז באופן יחסי, במקרו-כלכלה, הגדולים קיבלו פחות. למרות שפיזית הם לא קיבלו פחות, אבל אבסולוטי. בסדר? אז דבר ראשון, הנושא של התחרותיות. אבל הדבר השני,
זה שהממשלה הרגילה את השוק לכך שרוב החברות הן חברות עם גרעיני שליטה מוחלטים. אז אנחנו בכלל, אין לנו בעיה להיות שותפים בחברה ציבורית כזאת. אין לנו בעיה. למה? כי אין לנו אלטרנטיבה. בארצות הברית, אם היית בא ללקוח ואומר לו, תשקיע במניות שיש בעל שליטה מוחלט, הוא היה חושב שאתה חולה נפש. אף אחד לא היה קונה. אף אחד לא היה קונה מניות שיש בעל שליטה מוחלט. למה? אי אפשר להזיז אותו, אי אפשר להניש אותו. אוקיי, אבל בזה לא גמרנו את הסיפור. בפייסבוק אין? בפייסבוק יכול להיות שיש, כן. אבל זה החריג, אתה מדגים את החריג. או בגוגל, אבל אתה מדגים את החריג, נכון? חריג קצת גדול. כן, חריג גדול. עכשיו, אבל בזה לא נגמר הסיפור. כי הגמל הזה, כמה תעמיס עליו? אם אתה גם חולב אותו, עכשיו בוא נוסיף עוד דברים. בינתיים, החברה הזאת התלהבה והשקיעה גם בחברה שנקראת עדן טבע מרקט. לקחו אותם גם. באיזשהו שלב ראו שהיא מפסידה. אז מה עשו? דחפו אותה לפה. אחר כך גם הביאו מקורבים שקיבלו כל מיני סכומים. אחר כך גם הביאו מנהלים, שילמו להם. בקיצור, מאון לאון, בסוף הגמל הזה מתמוטט. אבל פה נכנס עוד סיפור. כיוון שפה יש מנהל. זוכרים איך התחלתי? הפרדה בין בעלות וניהול. מעל המנהל הזה, בעלי השליטה זה שרג הבירן והקיבוצים, נכון? אם הם יבינו שכל העסק הזה הולך לקרוס, מה הם יעשו למנהל? יעיפו אותו. אבל הוא בינתיים מקבל שכר, מקבל אופציות, מקבל מניות, מקבל מעמד ציבורי. אוכל כמה שיותר מהפירות. אז מה האינטרס שלו? להסתיר. אז הוא מסתיר. מה הוא עושה? הוא מתבסס על זה שאלון היא חברה אמריקאית. ולכן חובת הגילוי, ומגה חברה פרטית, ולכן חובת הגילוי של דוחות אלון היא מאוד מאוד מצומצמת. דוחות מגה, סליחה. מה שהם מגלים זה אך ורק בתוך אלון, בתוך האימא, דיווח מגזרי, שכולל גם את זה וגם את זה ביחד, ומאפשר להם לקחת חלק מההוצאות ולשים במקומות אחרים. אני לא עושה עכשיו שיעור חשבונאות איך עשו את זה, אבל השורה... ארנינג מנג'מנט כזה? לא. פשוט דיווח מצומצם. אחד. ושתיים, שימוש... כן, בארנינג מנג'מנט. ושימוש מאוד יצירתי באי הכרה של הפסדים. למשל, אחד הנכסים, היה להם נכס מס של מאות מיליוני שקלים. נכס מס שהם יקבלו אותו בעולם הבא. למה? כי מה זה נכס מס? שיש לך הפסדים, נכון? אם אתה מפסיד 100, יש לך בעצם זיכוי למס לעתיד של נניח 50 שקלים. נעשה את זה דוגמה פשוטה. אבל הזיכוי הזה שווה משהו במאזן רק בתנאי שאתה מאמין שתגיע לרווח, נכון? דבר שני, יש לך פה כל מיני מוניטין שהם שילמו על כל מיני נכסים, נניח הם קנו נכס ב-100, שווה 10, שילמו 90 על מוניטין. כל שנה אתה צריך לבדוק אם המוניטין שווה. איך בדקת? לפי איזה אחת שווי? אז הוא דחה הכרה ב... למשל, בדוחות של שנת... אני לא זוכר כבר איזה רבעון, שכחתי. אולי דוחות 15. טק, במכה אחת, לא יודע, זה 800 מיליון שקל הפסד, רשמו. מה, באמת הם הפסידו 800 מיליון שקל באותה שנה? לא, פיזית הם הפסידו 150. אבל 650 זה כל המחיקות של מה שהוא לא רשם כל השנים. עכשיו תגידו, מלא זה עבד על בעלי המניות מהציבור. זה עבד על בעל השליטה. בעל השליטה בעצמו לא ידע שהסיטואציה היא עד כדי כך חמורה. לא רק בעל השליטה, הספקים שסיפקו. העובדים שלו... מה? הוא לא עובר על הדוחות? עובר, כמו שאתה עובר. אם יש דיווח מצומצם, אז יש דיווח מצומצם.
אם הוא עבר על הדוחות הפרטיים של מגה? לא יודע, הוא טוען שלא דרך אגב. הוא טוען שלא. אני כבר מסיים ואני אתן לשאול שאלות. אז יש לכם בעצם שילוב של כמה עולמות. השילוב הזה הוא די ייחודי למשק הישראלי. אחד, הפרדה בין בעלות וניהול ללא אפשרות להשתלטות עוינת. שתיים, השימוש בחברות דואליות שנאלצות לדווח פה דיווח יחסית מצומצם ולכן כמעט בלתי אפשרי לעלות על הסיטואציה הזאת. ובעיות הסוכן שפגעו גם בעובדים, גם בספקים, גם בבעלי המניות מהציבור, אבל גם בבעלי השליטה. המקבץ הזה של הבעיות על מלוא חומרתן לא קיים בארצות הברית. זו הסיבה מדוע פתאום יש לך חברה גדולה ופתאום היא קורסת. זה דבר שהוא מאוד נדיר, בדרך כלל החברות הגדולות הן יחסית יותר יציבות. אוקיי, שאלות. בבקשה. איך הדחה עצמו סמר, בכל או, שאלה מצוינת. הדח"צים במגה, נכון? קודם כל, איך הדח"צ? איך הדח"צ של הריבוע בחודש? במגה בכלל היו דח"צים? גם הוא לא סמל. לא, לא דח"צים, אבל לא משנה, דירקטורים, מה? עכשיו, ביקורת. רגע, איזה מי? מי? ריבוע בחול שהוא בעל השביטה במגה. פה, כן. לא סמלם. לא סמלם למה? לא אמרתי שהם לא מציגים נכון נכונים, אמרתי שהם לא מציגים, לא חייבים להציג. הם לא חייבים להציג. חברה פרטית. חברה פרטית, מה? אבל למה אתה הולך לדחץ? ואם אתה דירקטור רגיל, אין עליך אחריות? אוקיי. קודם כל, טענה יפה. בואו נתחיל מהדירקטורים. לי אין ספק שהדירקטורים של מגה התרשלו. אבל יש פה אחריות פלילית. לא. פלילית אני לא יודע, פלילית זה כבר סוגיה משפטית, אני לא מומחה לזה, בסדר? אבל אם זה חוקי, לדעתי לא. זה תכנון אגרסיבי. ראשית, שימו לב שב-2013, עמוק בתוך ההפסדים, שכבר אין להם שום סיכוי לצאת מזה, הם מחלקים דיבידנדים. הם ב-2013 חילקו 117 נניח, מיליון שקל דיבידנד. עכשיו, על פי החוק, אתה מחלק דיבידנד רק אם עמדת בשני תנאים. אחד, יש לך עודפי רווחים לחלוקה שלא חילקת, ושתיים, שבדקת ואין שום חשש סביר שלא תפרע את חובותיך. אתה צריך להפריך כל חשש סביר שלא תפרע את החובות. ב-2013. איך הם נותנים להם לחלק? הם חייבים למישהו את הכסף? בנקים. שאלה טובה. זו שאלה טובה. על הבנקים יכול להיות ששווה לעשות דיון בפני עצמו, על הניגודי עניינים של הבנקים. זה נכון. למשל... זה טוב להם שהם יחלקו, שהם יקחו, זה בטוח שזה טוב להם. אם החלוקה הזאת מחזירה הלוואות שלהם, יש להם אינטרס. אם החברה הזאת גם מגייסת אג"חים או מגייסת כספים מהספקים, אז יש לה אינטרס לדחות עד הרגע האחרון את ההתמוטטות, שבינתיים יאספו כספים ויחזירו כמה שאפשר לבנקים. זאת אומרת, לבנק יש אינטרס לסייע להם לדחות את רוע הגזרה. רגע, אז קודם כל הדירקטורים, אמרנו, הדירקטורים, רואה חשבון לא מאשר. רואה חשבון, אבל צריך לתת הערת עסק חי. איך עד יוני 15, שלושה ימים לפני שהם מתמוטטים, אין הערת עסק חי, כאילו. אגב, שאני נכנסתי להיות דירקטור אחרי תוכנית ההבראה במגה מטעם העובדים, ואז היינו צריכים לאשר את הדוחות של... של רבעון אחד. איך זה יכול להיות? לא זוכר כבר את התאריכים. אולי ביוני. לא משנה התאריך, לא משנה, אבל ממש בימים הראשונים, שנכנסתי, תכף או שכבר הלכנו לבית המשפט או שהולכים עוד יום. הם צריכים לפרסם את הדוחות, והם עוד מסייגים את הערת העסק. אני אגיד לו, אתם מפגרים אתם? אז הרואי חשבון גם כן יש להם אחריות. אחריות מטורפת. אבל שוב, גם לרואי חשבון אתם צריכים לקחת בחשבון. בגלל המבנה הקונגלומרטי של המשק הישראלי, אתה מוצא שרואי החשבון
הם נותנים שירותים על 10 חברות, 15 חברות של אותו בעל שליטה. אם הם יהיו הראשונים שיעלו את הדגל, יחליפו אותם. אז אני לא אומר שהם תלויים, אבל יש פה פגיעה בעקרון האי תלות שלהם. כן. כן, עוד שאלות. בבקשה. מה שתיארת פה זה תעלול ממש, כאילו, ממש מורכב. עכשיו, אני עובד בבנק, הוא עובד בבית השקעות, מישהו עובד במשרד רואה חשבון. מה הפתרון? מה הפתרון הזה? מישהו מחר יבוא לעשות עוד דבר. למה מחר? היום. היום. תראו למשל בזק. בזק נקנתה בהלוואות מטורפות. אלוביץ' קנה... גם אורנג' אותו דבר, נכון, אתה צודק, אבל בזק עוד יותר גרוע. אלוביץ' חילק את כל העודפי רווחים הנתונים האפשריים לחלוקה, וזה עדיין לא הספיק לו בשביל להחזיר את ההלוואות. אז הוא הלך לבקש הפחתת הון מבית המשפט. זאת אומרת, להוריד את ההון העצמי אחרי שהוא איפס את יתרת העודפים, הוא גם עכשיו... אישר לו בית המשפט, אבל לבזק אין מזומן. זה שאתה מחלק דיווידנד, אתה צריך עדיין מזומן בשביל לחלק אותו, נכון? אז בזק הלכה ולקחה הלוואות. לקחה הלוואות שהן לא מיועדות לייצור הכנסה, הן רק מיועדות בשביל שהוא יחלק, יחזיר את ההלוואות של עצמו. ומסכן בעצם את בזק שמס הכנסה יגידו לה, ההוצאת ריבית הזאת לא מותרת בניכוי, כי זו הוצאה שלא לייצור הכנסה. אני מתיר לך לנקות את ההוצאות, כי זה הוצאות בייצור הכנסה. זה הוצאה בייצור הכנסה, זה ייצור בייצור של אלוביץ'. כל הטייקונים ימנו את עצמם מהלוואות כמעט. רגע, ובתי ההשקעות התנגדו? שמחזיקים אחוזים שלמים בבזק? הם באו לבית המשפט, אמרו, אנחנו מתנגדים? לא, לא אמרו מילה, כלום. למה? לא יודע. יש פה כל מיני בעיות. יש פה גם בעיות של רשות ניירות ערך, שבמשך שנים לא אמרה כלום. היא יש לה זכות לבוא לאלון, להגיד לה, תביא אותו לדוחות של מגה פה, אני רוצה להבין מה קורה פה. רוצה להסתכל, רוצה לבחון. היו יכולים רשות ניירות ערך להכריח את אלון לשים הערת עסק חי, או לתת דיווח מיידי שמבהר את המצב האמיתי שלהם? עשו את זה איתם? לא. לא מה זה עשו? במקרים אחרים, כן. לא דרשו מדיסקונט או דיסקונט השקעות להראות את הדוחות של... נכון, נכון, דיסקונט השקעות את הדוחות של איסקר. של איסקר. נכון. מי החברה הבאה? כי הוא רצה לקחת. למה החברה הבאה? פישמן, נכון? מה זה כל קבוצת פישמן? בלאור זה משהו קטן. יש לנו... אם נסכם כמה בעיות במשק הישראלי. בעיה ראשונה זה חוסר התחרות, לא יודע אם ראשונה, אבל בעיה אחת... כל הטייקונים ימנו את עצמם באותה שיטה. אפילו בנק הפועלים נכון. נקנה על ידי... האשראי מבנק לאומי. מהלוואה ובא מבנק נכון, לאומי. נכון, שיהיה מתרשו כעת. נכון, זה נכון. מבנק פועלים להגדיל את ההון העצמי, שריעה רצונות נכון. להחזיר את החוב. נכון. וכל הטייקונים לא מסוגלים להחזיר חוב, אלא אם יהיה מחזור או אם קבעו נכסים במחיר טוב. נכון, וגם הם חשופים מאוד לנפילות בשוק ההון. זאת אומרת, ברגע שיפלו, יבואו, יצעקו לממשלה, תחלצו אותנו, נכון? אז יש לנו כמה בעיות. ברמה המקרו-כלכלית, מדיניות הריבית לאורך זמן נמוכה מדי, זה מייצר בועות. רק הבועות האלה הן לא שוויוניות. הבועות האלה מוטות באופן דרמטי לטובת הגורמים החזקים. אבל זה מייצר סיכון. כי זה לא מספיק מבוזר. בעיה שנייה, זה הבעיה של גרעיני השליטה המוחלטים. אתה יכול לצמצם את הבעיה, למשל דרך הדחצים. היום, אני לא יודע אם אתם יודעים, מי שבוחר את הדחצים, זה בעלי מניות המיעוט. רק פעם שנייה. אבל רק בפעם השנייה, בדיוק. זאת אומרת, בפעם הראשונה אני רוצה שאתה תהיה דחץ שלי, אז אני בוחר אותך, אני בעל השליטה. לכאורה, אם אתה בוחר לא לאשר לעסקאות בעלי עניין, אני לא יכול למנוע את חידוש המינוי שלך, כי בעלי מניות המיעוט מצביעים. אבל, אם אתה החלטת להיות הדחץ בפעם האחרונה בחיים שלך, בחברה הזאת בלבד, בוא נראה אותך מתנגד לעסקת בעלי עניין שלי, ובוא נראה בעל שיטה אחר מצביע בשבילך, מאפשר לך להיות דחץ באיזושהי חברה בחיים. אחרי שעשית קורס דירקטור
עכשיו, תעשה שמונה קורס הדירקטורים. זאת אומרת, את זה אתה יכול... כמה פעמים פרצים הצביעו נגד נוחי דנקנר בכל שעות של זה? כלום, כלום. אפס. אבל אתה יכול לפתור את זה בדקה. משרד המשפטים יכול לשנות את התקנות בכנסת, לבקש שינוי בתקנות, שבעלי מניות המיעוט בוחרים גם בפעם הראשונה וגם בשנייה וגם בשלישית וגם ברביעית. זאת אומרת שבעל השליטה אסור לו להתערב בכלל, לדח"צים לפחות. נכון? אפשר לתקן את זה? דבר נוסף, הממשלה שמפריטה יכולה להפריט ללא גרעיני שליטה מוחלטים? למה היא חייבת למכור גרעיני שליטה? מה קרה? מלחמה? הנה, אני הפרטתי את בנק לאומי בלי גרעין שליטה. לא חייבים, זה יוצר נזקים גדולים. אז הממשלה צריכה לשנות את מדיניות ההפרטה. בנק ישראל צריך לשנות או לעמוד יותר בלחצים לנהל ריבית, מדיניות של ריבית נמוכה על כל הנזקים שלה. אבל אני לא מדבר רק עכשיו. זה לאורך ההיסטוריה, לאורך 40 השנים האחרונות. כן, 40 השנים האחרונות. חוץ משנת 85 שפרופסור הרברט סטיין הכריח את הממשלה לעלות ריבית. חוץ משנת 97 שפרנקל החליט להילחם באינפלציה במשך שנתיים שמר על ריבית גבוהה. וחוץ מ-2003 שעבדכם הנאמן הכריח את הממשלה לעלות ריבית, חוץ משלוש האפיזודות האלה, 40 שנה אנחנו ריבית נמוכה מדי. וזה עושה אינפלציה. לפעמים זה במדד המחירים לצרכן, לפעמים זה במחירי ההון, לפעמים זה במחירי המניות. ולפעמים זה בבועת נדלן. הון, כן, כוונתי נדלן. אבל אם לא הייתה במגה בעייתית... והנקודה השלישית זה ה... זה ה... רק שנייה עוד אתה מזכיר לי משהו. זה הנקודה השלישית, זה כמובן החוסר תחרותיות הבנקאית. וזה מביא אותי לנקודה שיורם, אני חושב, רמז. מה לדודי וייסמן ולשרגא בירן בעסק תפעולי קמעונאי כל כך מסובך? הם רצו להזכיר את הנדלן, זה הכל. זה הכל. מה? הם רצו להזכיר את הנדלן? זאת אומרת, הם באו בשביל התעלול הפיננסי. הם לא באו לנהל. החברה עם אלפי העובדים שלה ואלפי העובדים של הספקים שלה פשוט הועלתה קורבן על מזבח התכסיסנות הפיננסית שלהם. זה הכל. עכשיו, ממה זה נובע? זה שוב נובע מריבית נמוכה, מחוסר תחרותיות, כי אם זה לא היה קורה, אם לא הייתה ריבית נמוכה ולא היה חוסר תחרותיות, הם לא היו מקבלים כזה אשראי, וזה גם היה נהיה יותר יקר. וגם המניות לא היו כל כך מתנפחות שיכולות לשם... וגם בדיוק. זאת אומרת, כל המבנה הזה הוא מעוות. כן. עכשיו אתה לא יכול לעלות את הריבית. זהו. בוא נגיד, יש לי עוד 4 דקות. תראו, באופן עקרוני, אמרתי שאני לא צריך שיעור שלם. באופן עקרוני, הריבית הריאלית צריכה להיות שווה לצמיחה לנפש. באופן עקרוני, זה ריבית ששומרת על יציבות מחירים. אתה לא יכול לפתוח פער יותר מאחוז לכל צד. אם אתה צומח במלוא פוטנציאל הצמיחה שלך, אתה צריך שהריבית הריאלית תהיה בול על הצמיחה לנפש. אתה צומח יותר מפוטנציאל הצמיחה שלך, זאת אומרת שאתה מחמם את המנוע יותר מדי, לא רק שתעלה לגובה הצמיחה, תעלה עוד קצת, כדי לחנוק טיפה. אחרי תהרוס את המנוע. אם אתה צומח פחות מהפוטנציאל, לא רק תוריד עוד טיפה, כדי טיפה לתת אוויר. אבל אתה לא יכול לפתוח יותר מדי. ב-2010, ב-2008, 2009, 2010, היינו בקצב צמיחה, לא ברבעון 2 שהיה במקרה משבר זמני, אבל היינו בקצב צמיחה של 3% לנפש. שזה כמעט לא פוטנציאל הצמיחה שלך. במקום להוריד את הריבית ל-3% ריאלית, הורידו את הריבית הנומינלית ל-0, כשהמדד עולה ב-3.5% בשנה, זאת אומרת, למינוס 3. במקום פלוס 3, עשו מינוס 3. הריבית פה, הצמיחה פה. הפער הזה לא יכול לחיות. ולכן יקרה אחד מהשניים. או שאתה תעלה את הריבית, או שהצמיחה תרד. הבעיה שכשהצמיחה יורדת, היא לא חייבת לעצור פה. אז עכשיו תראו, אנחנו צומחים ב-2% לשנה. שיש פה גם הטיות, לדעתי זה אפילו פחות, אבל לא משנה. 2% זה 0 לנפש. אתה ב-0 לנפש, אבל הריבית שהיא 0 נומינלית, שהמחירים ירדו בשנה שעברה באחוז, זאת אומרת שהיא בפלוס אחוז. הריבית הריאלית הפכה להיות יותר גבוהה
מהצמיחה לנפש. היינו פה, על הצמיחה כל כך ירדה, שהריבית הריאלית ניתה יותר גבוהה ממנה. עכשיו, מה אתה, לפי, כדי להודע את הצמיחה, מה אתה צריך לעשות? להוריד את הריבית. אם תוריד את הריבית, מחירי הנדלן יקפצו, והצמיחה שלך עוד יותר תרד. אז להוריד את הריבית אתה לא יכול. להעלות את הריבית כדי לעצור את מחירי הנדלן, אתה עוד יותר לא יכול. למעשה, בנק ישראל תמרן את עצמו לסיטואציה שבו הוא יכול לנסוע לארבע שנים לקריבים. להעלות את הריבית הוא לא יכול, להוריד את הריבית הוא לא יכול, לא יכול לעשות כלום. כלום, כלום, כלום. מה הפתרון? רק אם אתה תעלה את הצמיחה. זאת אומרת, באמצעים ריאליים. תעשה תוכנית לעידוד הצמיחה, שתאפשר לך מתי שהוא להעלות את הריבית. ואז, ברגע שתוכל להעלות את הריבית, מחירי הנדלן יעצרו. כגון מה? הורדות מיסים, רפורמות עמוקות, לא לדבר שנה וחצי על רפורמה אחת ושתיושם בעוד שנה. לעזוב כבר את העסקים. תשתיות, מיסים, כל הגישפט. ירון, נחזור למגה. כן. אחד, שאלתי אותך, אתם קיבלתם את החברה וניסיתם לעשות שינויים בתפעול. כן. אני מבין שהתפעול היה בעייתי קודם כל. כמובן שאם אתה שבע שנים מנועל על ידי מי שלא מבין בתפעול כלום, אתה מגיע לסיטואציה שבה גם התפעול דפוק. מה שיכולנו לעשות ועשינו בשישה חודשים האלה, זה טיפלנו טיפול יסודי בתפעול. מה זה טיפול יסודי בתפעול? קודם כל החלפנו את כל ההנהלה. כל ההנהלה. דבר שני, סגרנו ומכרנו 60 סניפים שאין שום סיכוי ריאלי להביא אותם לרווח. שלוש, סגרנו את ההתנהלות בשני מותגים. מותג אחד רגיל ומותג אחד דיסקאונט. אתה לא יכול להתנהל גם ככה וגם ככה. סגרנו את הדיסקאונט. ארבע, פיתרנו 2,200 עובדים. פיתרתם בהנהלה בעיקר? פיתרנו 70% מהמטה. 70% מהמטה. סגרנו, הורדנו שכר 10%, נוסף על הפיתורים. איחדנו מחסנים. מה עוד עשינו? והבאנו את העסק בעיקרון לאיזון תפעולי. טוב, עוד שאלה. הכי מוטרדים תמיד זה הדבר הזה של ספקים. כי הם לא... קודם כל יש הון חוזר שלילי, כי... נכון. כי תמיד מי שמממן את העסק זה הבנקים והספקים בעסק אימונאי. נכון. והספקים לא מוגנים, והייתם מול ספקים שפחדו לתת. אז נכון. למה אתם איחרתם כל כך בנושא הזה של עיכוב הליכים איפה שנותנים אוקיי. הגנה לספקים? אוקיי. האם לא התכונות האישיות של שרגא בירן אלה שהשפיעו פה? אוקיי, אז קודם כל... ושאלה נוספת, מה תפקיד הקיבוצים היה פה בכל העסק? אוקיי, ובזה נסיים, בסדר? כי אני צריך לעשות. הנושא הראשון שאלת לגבי העיתוי שהלכנו לבית המשפט. קודם כל, ביוני, כאשר העסק פשט את הרגל דה פקטו, האמנו וכמעט גם הצלחנו להביא את העסק להתנהלות שהיא תחייב הסדר, אבל לא דרך הקפאת הליכים. ידענו שאם נלך לבית המשפט ונקפיא הליכים ביוני, כשהעסק מדמם ב-150 מיליון שקל בשנה, הכל קפוט. כל העסק יפורק וגם הספקים לא יקבלו כלום. לעומת זאת, אם יש סיכוי, כדאי למצות אותו. ובאמת בשישה חודשים הצלחנו להביא את העסק לאיזון. במקום 150 מיליון שקל דימום בשנה, לאפס. זה לא הולך בטל. תזמין טיפולי. תפעולית, כן. נקודה שנייה, זה ש... נקודה שנייה, זה שאילולי הבעיות בחברה האם, אני לא תיארתי את זה, אבל גם האם התמוטטה, וגם הסבתא התמוטטה. אילולי הבעיות שהיו באם ובסבתא, באמצע תוכנית העברה, אז קרוב לוודאי שגם היום לא היינו הולכים להקפאת הליכים. אבל ברגע שנוצרו בעיות באמצע תוכנית העברה, באימא, הספקים החריפו בצורה דרמטית את מדיניות הספקת הסחורה. וברגע שגם הספקים לא סיפקו לנו סחורה, כבר לא יכולנו להמשיך בתוכנית. אבל תחת עיכוב הליכים, הם יהיו במצב שהם יודעים שלהספקות החדשות שלהם יש סדר קדימות בנשייה. נכון, וכל החוב הישן הרובו הלך כפות. זה אתה לא משיג אם אתה לא הולך לעיכוב הליכים. בסדר. אבל זה נכון, אבל א' גם הם לא ביקשו עיכוב הליכים ביוני.
ושתיים, השופט נתן, ועכשיו בצדק, יתרון גדול להסדר תוך כדי הפעלה, כדי להציל את מקומות העבודה. ואני מאמין שהגענו לסיטואציה שבה הצלנו כמעט 4,000 מקומות עבודה. אחרת כל ה-6,000 היו הולכים הביתה. עכשיו לשאלה לגבי הקיבוצים, קודם כל הקיבוצים הם שותפים מלאים לתעלולים האלה. הם הרוויחו כסף במשחקי נדלן האלה. תראה, בסוף יש כנראה צדק פואטי, כי את מה שהם הרוויחו הם הפסידו על השטויות האחרות שהם עשו. אז אני לא יודע אם יצאו מזה מורווחים נטו, אבל לענייננו כן, בוודאי שהם הרוויחו, הם היו שותפים מלאים. מה? כי את כל מה שהם הרוויחו הם הפסידו אצל, לא יודע, גיא פרוביזור וכל ה... לא משנה. לא, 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 מגה חיה, עובדת, פעילה על ידי נאמנים, והיא באמצע מכרז למכירתה כעסק חי, כמקשה אחת, על 4,000 עובדיה. עכשיו, זה לא היה, זאת אומרת, אם היינו מגיעים להקפאת הליכים לפני שהצלחנו... אני לא יודע, זה מכרז. אבל אם היינו מגיעים להקפאת הליכים לפני שהצלחנו להביא אותם לאיזון תפעולי... אם תראו אותה כמקשה אחת? כן. אז כמה אנשים יתעסקים שם? זה 4,000 עובדים. 4,000 עובדים. ויש לך עוד ספקים קטנים שכשהציגו את המשבר, אז ראינו פתאום שיש שם עשרות אלפי ספקים. לא עשרות, אבל מאות, נכון, כמה אלפים. כמה אלפים בודדים שהם גם מחזיקים משפחות. בוא נגיד ככה, אני מעריך ש3,000 איש שילמו על התעלולים האלה במקומות עבודתם. היה פעם מהסיפור של קלאב מרקט, שיש הרבה כן. דמיונות ויש גם הרבה שונות. אבל שופרסל רכשה את קלאב מרקט ונעשה גדולה, האם היא לא קברה במידה מסוימת את... או שהם נקברו מלמטה על ידי רמי לוי וכל הדברים האלה. תראה, כאשר, אתה יודע, אומרים בסוף הקש ששובר את גב הגמל. אז אילולא התעלולים האלה, מגה לא הייתה נופלת, גם אם היה קורה עוד 4 קלאב מרקט. ואולי אילולי קלאב מרקט היו סופגים גם את זה, ואולי אילולי גיא פרוביזור היו מצליחים לספוג, ואולי הם הכפילו את ה... זאת אומרת, יש פה כל מיני... הצבר של דברים. הצבר של דברים. אבל אין ספק שזה שנתנו למונופול הגדול, שופרסל, שהוא כמו כל השחקנים ביחד, לקנות את קלאב מרקט ולהרחיב דרמטית את השליטה שלו בשוק, פגע קשות מאוד במגה ובשחקנים האחרים. לא הצליחו לעמוד. לא הצליחו, נכון. לא הצליחו לעמוד. אף פעם. תודה רבה. תודה רבה.